המרכז הרפואי שערי צדק מקדם את פניכם בברכה. הבדיקה בסורק MRI מספקת הדמיה מדויקת של שרירים ורקמות ותסייע לאבחון איכותי של מצבכם הרפואי. הבדיקה מבוצעת ללא קרינה, היא אינה כואבת ולא כרוכה בתופעות לוואי. כותר המפתח של הסורקים שבשערי צדק רחב מהממוצע ולנבדק נוח ומרווח בעת הבדיקה. פעילות ה-MRI מבוססת על טכנולוגיה של תהודה מגנטית שעלולה למשוך מתכת, ולכן אנו מקפידים שלא יהיו על הנבדק מתכות מכל סוג וגודל. הבדיקה בסורק מתאימה למבוגרים ולילדים. בדיקה של ילד עד גיל 6 נעשית בהרדמה. בדיקה של ילדים מבוגרים יותר נעשית בגישה רגישה ובהתאמה לגיל הילד. לפני הגעתכם למכון, אנו מקבלים את ההפניה הרפואית ששלחתם. רופא מומחה בשערי צדק בוחן את ההפניה וקובע את אופן ביצוע הבדיקה. בבואכם למכון, גשו לקבלה לצורך רישום. פקידת הקבלה תיתן לכם שאלון רפואי שעליכם למלא, כדי שנוכל לוודא שאין מגבלה שתבצעו את הבדיקה. במידה ותרצו שיהיה עמכם מלווה במהלך הבדיקה, כמו לדוגמה במקרה של בדיקת ילד, אנא עדכנו מראש את פקידת הקבלה. בהמשך יצא עליכם אחד מאנשי הצוות. הוא יעבור איתכם על השאלון, ואתם מוזמנים לשאול ולשתף אותו בכל דבר ועניין לגבי הבדיקה. בשלב הבא תיכנסו לאזור ההכנה. בפריטי הלבוש מהבית קיימות מתכות נסתרות מהעין, ולכן תחליפו את הבגדים לחלוק ממותג של שערי צדק. את החפצים האישיים תוכלו להשאיר בארונית נעולה בתא ההלבשה. לעתים במהלך הבדיקה אנו מזריקים חומר ניגוד שעוזר לקבל הדמיה ברורה יותר, ובמידת הצורך יכינו בשלב זה את המחט לקראת השימוש בחומר ניגוד. ואחרי ההכנה, אתם מוכנים להיכנס לממלכה של ה-MRI. התנוחה בתוך המכשיר נקבעת על פי האיבר שנסרק, ואנחנו מניחים על איבר זה את הסליל שקולט את התהודה המגנטית. אתם יכולים לבחור איזו מוזיקה תרצו לשמוע במהלך הבדיקה, ויש לכם לחצן שיאפשר לכם לתקשר עם הטכנאי. הבדיקה נמשכת כחצי שעה ומחולקת לכמה חלקים. בעת הסריקה תשמעו את פעולתו של המכשיר, ישמעו להוראות וימנעו מתזוזה במהלך הסריקה. במידת הצורך יעשה שימוש בחומר ניגוד. השימוש בחומר אינו כואב או מסוכן. לבדיקה כאמור אין תופעות לוואי, ובסיומה תוכלו לחזור לשגרת חייכם. לפני היציאה תקבלו דיסק עם ההדמיות שנסריקו בבדיקה שלכם. הדמיות אלו ייבחנו בהמשך על ידי רופא מומחה בשערי צדק, ותוצאות הפענוח יישלחו לכתובת שמסרתם בתוך כמה ימים. תודה שבחרתם להיבדק במכון ה-MRI בשערי צדק. אנחנו כצוות מחויבים לתת לכם את השירות הטוב ביותר והטיפול המתאים.